הקהילה הזו מאז אותו יום לא גרה כולה יחד באופן פיזי, אבל את היחד שלהם לא ניתן לפורר. יצלתי אליה ב-11 ברבע, שאלתי אותה, אלנה, מה העניינים? אז היא אומרת, הכל בסדר, כמוך בממד, ותוך כדי היא אומרת, אוי, יש מחבלים. אלנה היא מוגדרת כנס רפואי, הגיעה לבית חולים במצב מאוד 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 קשה. עד המלחמה היא חיה בקיבוץ כל הזמן, אז אני מכיר אותה כבר, אני יודע, לפחות 50 שנה. לראות אותה זה דבר מאוד מרגש. אני כמעט לא יוצאת ממשמר העמק, אבל לכזה דבר זה היה לי ברור שאני יוצאת. והייתה שכנה נהדרת, היא ובן זוגה עזרו לנו מאוד בקליטה ונחלות, לביאה. בעצם אלמה וכל אחד מהשבועים שחוזר הם אנשים גיבורים. אמא הצטרפה לפני שבוע למגדלי הים התיכון, איתה חלק לא מבוטל מוותיקי הקיבוץ שכבר עוטפים אותה. נמצאים כאן צוותים ואנשי רפואה מסורוקה שליוו אותה לאורך כל מסע השיקום. גם עצם ההגעתה לכאן זה חלק מאוד משמעותי, להיות מוקפת בקהילה, שזה אולי הדבר הכי תרפויטי שיכול להיות בימים כאלה. זה ומוזיקה, כן. כמו שהבטחתי לך בבית חולים, שאמרתי, תצאי ונעשה הופעה, אז תקראי לי, אני אבוא לשיר ואתם תדעי. אם היית יכולה להרגיש את הלב שלי עכשיו, רואה אותה ככה, זה ניצחון אדיר. אנחנו בהחלט נהנים כאן, אבל כל הזמן יש את המועקה שאי אפשר להסיר אותה.